כן? את מחברת לאופנה של טופ 10? מאוד, מאוד, מאוד. כל הדברים שלהם כל כך טרנדיים, וכל מה שיש בכל העולם, יש טופ 10 יש אותם. וזה מושלם. מה מפריע לך שאומרים לך כל הזמן סינדרלה, סינדרלה? סינדרלה פשוט היא הייתה במוטף, והיא מנקה, והיא הייתה עם אנשים שהיא לא אוהבת. אז זה, לא, זה הפוך ממני. כי המשפחה שלי תומכת בי, והכל נעשית באהבה. קודם כל, אגב, 18, את לא אישה, עוד מהצבא. את הולכת לעשות צבא? מה ההבדל בין תעשיית האופנה העולמית, שם את מככבת על חורכת את המסלולים, לבין תעשיית האופנה הישראלית? כמות האנשים, אוקיי, כמה אנשים את רואה פה? אולי יש כאן 30 בגג, שם זה כפול 3. אוקיי, יש בן אדם שמחזיק לך מצויה, שלא תהיה לך שמש או גשם, בקטע כזה, כאילו מוגזם ברמות. רב סימונס, שפגש אותך אז כשהיית בת 14, אם היום היית פוגשת את סופי של גיל 14, מה היית אומרת לה? מה הייתי אומרת לה? לא יודעת, איך הוא בחר אותך? כי אני מרגישה שהייתי כל כך חסרת ביטחון, כל כך... כאילו, אני מרגישה שהתייפיתי עם השנים, וכאילו, להסתכל על הבחורה, היה מצער אותה בכלל מי זאת, כאילו... ההפך השונה ממני עכשיו. הזוגיות שלך מחזיקה מעמד יפה. מדהימה. תומר המאמן, איך מתחזיקים זוגיות ככה ב... את יודעת, את דוגמנית, מבוקשת, יפהפייה... אני יכולה להגיד לך שאני התחלתי איתו. את התחלת איתו? אני התחלתי איתו, ואני גם לא מאוהבת, ויש לי כבר רואים מאוהבת עם כל יום. את עשית את המוב? כן. מה עושה אותך שמחה? הוא, אמא שלי... אוכל. אוכל, מה את אוהבת לאכול? אחי. פיצה, וואו. פיצה. דוגמנית, אוכלת פיצה, זה השילוב הכי טוב. כן. והיה קשוחה אצלי, כן, אבל אני מתה לפיצה. לא, למישהי שעשתה בגיל 14 דיור, יש לך עוד חלומות בתחום הזה? יש לך חלומות לעשות, אני כמובן יודע, יש שני, יש בלתינו, יש הכל אני רוצה, כבר הכל אני רוצה שתהיה. אבל יש עכשיו אותו הסיקרט, שזה כאילו, זה בי שכל דומה תחייב לסמן. יש לך מחשבות על משחק? אני מקווה, זה משהו שאני צריכה לפתח, אבל תואר או משהו, אני מקווה. תודה רבה, היה כיף לראיין אותך. תודה.